לנצח משהו צריך לקבוע זמן כל יום. חצי שעה זה הכי טוב, אבל גם רבע שעה גם מצוין. וההתמדה של יום יום. למעשה כל התשובה של האדם תלויה במה? זמן. להתפלל. אתה מקדיש לזה זמן. מקדיש זמן לזה. שאתה כל יום יש לך מלחמה בנושא הזה. מי שיגיד לך לא הצלחתי, בסדר, לא הקדשת זמן, אז לא הצלחת. שנצח כזו מלחמה קשה, לבטל תאווה מסוימת, תקבל על תאווה מסוימת, תקבל אצלה מסוים, שבאמת הוא ניסיון קשה בשבילך בחיים. זה לא יכול להיות אם אתה לא תקדיש לזה זמן כל יום. הדבר הכי חשוב. שמהו הכי חשוב? שאתה מחליט לעזוב את המלחמה הזאת, אין, מה יהיה? אתה כל יום מקדיש זמן לזה. בא למלחמה הזאת, לא משנה, יעבור עליך ירידות וקשיים ונפילות. אתה לא תעזוב את התפילות האלה. אז אם באמת החלטת והקדשת זמן ואתה חזק בדעתך, שאתה כל יום תבוא להילחם, יש לך עכשיו את כל הכלים לנצח את המלחמה.